לפעמים כשאני יוצאת מסרט, התובנה העיקרית שיש לי מהעלילה המורכבת והתסריט המתוחכם היא, הלוואי שהיה לי שיער כמו של ג'ניפר אניסטון. אז הנה, אנחנו עם החלקות מהסרטים, ואני אומרת שלום לרוני חתוכה, מעצב שיער ומומחה להחלקות ריבונדינג. שלום. שלום אורנה. ברוך הבא. תודה רבה, אני שמח להגיע לך לשוב לתוכנית. אנחנו היום מדבר על הטרנדים שאנחנו הולכים לראות בקיץ הקרוב. נכון מאוד. המון נשים מבקשות להגיע לשיער מאוד יפה, מאוד איכותי, מאוד טבעי. החלקות שיער, בוא נגיד, נכון, בוא נגיד נכון, את ה... נכון, נכון. בשמו. נכון, והיום החלקות היפניות הן המסורתיות, הן שיער חלק, טבעי, בריא, נוצץ, אבל הוא חלק. אין דבר כזה תנועתיות, אין דבר כזה טבעי, אין, לא קיים, זה רק חלק. והריבונדינג נותנת מענה לנשים שמבקשות להגיע לשיער מאוד בריא, מאוד איכותי, עם תנועתיות, עם נפח, וללא כל בעיה, ללא כל, עם שליטה מלאה לגמרי ביום יום שלך. אני רוצה להבין, אני מגיעה לחתונה, החתונה נערכת ליד הים, בדרך כלל שאני עושה פן, אחרי 10 דקות השיער שלי נהיה פטרוזיליה מהלכות, בהחלקה הזאת של השיער, זה לא קורה? אין שום בעיה. השיער עמיד? השיער תמיד? השיער עמיד תמיד לחלוטין. את יכולה לחפוף, את יכולה... אפשר לקפוץ איתו, לרוץ איתו. לעשות מה שבא לך, וזה טבעי. אני שולט לצורך העניין בתחום הזה של נושא החלקות שיער, אז אני יכול לשלוט גם בהחלקה עצמה. אם אני רוצה שזה יראה טבעי, אם אני רוצה שזה יהיה חלק, אם אני רוצה שזה יהיה עם נפח, אין שום מגבלה. אנחנו עושים את מה שצריך לעשות כדי לתת ללקוחה את המענה הדרוש בנושא של החלקות שיער. אבל תמיד יש לי חברות שאומרות שהן לא רוצות לעשות החלקת שיער כי זה שורף להם את השיער. נכון מאוד. ההחלקה הזאת היא החלקה מיוחדת שנותנת מענה לשיער מקורזל, שיער פגום, שיער שרוף. שיער שלצורך העניין היא אותה בחורה, אותה לקוחה, הרסה במו ידיה את השיער שלה, ולכן עם ההחלקה הספציפית הזאת ניתן לתקן כמעט כל שיער. אז מה היתרונות בעצם של ההחלקה הזאת? את יכולה לחפוף, את יכולה לאסוף, את יכולה למחרת, כבר למחרת. בהחלקות היפניות המסורתיות, את לא יכולה לחפוף 3 ימים, את לא יכולה... אנחנו יכולים לראות תמונות של... בדיוק, בדיוק. ...החורה שהגיעה אליך לפני, ואיך היא יצאה אחרי. בדיוק, את רואה גם את השיער השרוף שלה בקצוות, וככה זה נראה לאחר מכן. זאת אומרת, למחרת יכולה לחפוף 24 שעות, יכולה לחפוף, היא יכולה לאסוף, היא לא מוגבלת. נשים רבות הולכות למכון כושר, הולכות לצבא, חיילות, דיילות שחייבות לאסוף. מה עשית כאן? בוא תספר לנו, אנחנו רואים בחורה עם שיער ממש מקורזל? אתיופית. מה עושים? מה שר אתיופית. לצורך העניין, ההחלקה הזאת היא עם שליטה. היא לא זולגת. בדרך כלל ההחלקות הן מאוד, מאוד מימיות. ובהחלקה הזאת אני שולט עד איפה אני רוצה למרוח את ההחלקה ולא לפגוע בשיער השרוף, ואז לתת את המרקם על השיער בדרך שאני רוצה ובזמן שאני רוצה. ככה אני שולט בהחלקה מבלי לפגוע בשיער שלה, של אותה לקוחה. מה בכל זאת הסיכונים בהחלקה כזאת? בעל מקצוע מומחה, ללכת לבעל מקצוע מומחה, לא להתפשר. לקוחה לא קונה החלקה יפנית, היא קונה הבחנה. ונשים חושבות, הן עושות כל מיני סקרים, כמה עולה וכמה עולה, והן לא מבינות שברגע שהולכים לבעל מקצוע שלא מבין בתחום, כי זה לא צבע, זה לא גוונים, זה לא תספורת, זו החלקה, זה בדיוק כמו כל בעל מקצוע מומחה, כמו פלסטיקאי, כמו כל דבר אחר שבן אדם מתפצל. כמה זמן מחזיקה החלקה? אני מבינה שכשהשורשים צומחים, אז השיער המקורזל צומח שוב, נכון? ההחלקה נשארת לתמיד. מה שגודל, כמובן, צריכים לחדש. את השורש. כן, וזה בהתאם לסוג השיער. אם השיער מאוד מקורזל, מן הסתם יתבלו מאוד מוקדם. אני עושה שורש כל 3 שבועות, אז כל כמה זמן אני צריכה לעשות החלקה? במקרה שלך? לא במקרה שלי, במקרה של המקורזלת. שכל 3 שבועות. 3-4 חודשים. 3-4 חודשים? כן, כן. ככל שהשיער מטולטל מאוד, ככה צריכה לבוא מאוד מוקדם. ככל שהשיער הוא גלי יותר, ואני הופך את זה לשיער שלה, שזה יראה גם גלי, יכולה לבוא גם פעם בשנה. פעם בשנה. וכמה הדבר הזה עולה? זה משתנה משיער לשיער, אבל בעיקרון זה יכול לנוע בין 1,500 ל-2,500 שקלים. משתלם. כן. בשביל שיער חלק. אין לה שום מגבלות, היא עושה מה שהיא רוצה. תודה. תודה רבה, רוני. למה?